נציב יום, נינת בת ברטה, זרע חי וקיים, בהצלחה, ברפואה שלמה, מהרה. מנהיגות חלק עין. ממשיכים עם השואה שהייתה בהונגריה, באדמור מבובו שהציל שם יהודים מהרכבת. וההיסטוריה חוזרת על עצמה. הסיפור שהיה שם הוא הסיפור שלנו היום. אנחנו נמצאים היום בדיוק באותו מצב של יהודי הונגריה בשנות השואה. קברניטי המדינה ועוזריהם החליטו לשנות את פני היהדות החרדית כליל, וזה בעקבות מחקר רציני שפורסם בשנת תשנ"ט, לפני 23 שנים, בו הופיעה הערכה שעד לשנת 2030, מזכיר לכם אג'נדה 2030, שעד לשנת 2030 רוב הילדים בכיתה א' יהיו חרדים. פחד פחדים. בהמשך פורסמו מחקרים נוספים שהוכיחו כיוון דומה לדמוגרפיה החרדית. אז צריך דילול. אג'נדה 2030. כשכבר ניתן המדינה ראו את המחקרים הללו, החזם פלצות. בעיני רוחם ראו שלא ירחק היום והחרדים יכבשו את השלטון. בעקבות זאת יצאו בהצהרות מעוררות אימה. הסכנה הזאת היא הסכנה החמורה ביותר לעתיד המדינה. הרבה יותר מהגרעין האיראני. זה איום קיומי יותר מהגרעין האיראני. בואו נצפה את פני הרעה, את פני התהליך הזה ונטפל בו. כך אמר בזמנו ראש השב"כ עליי, אמר שאני מהווה איום לקיום מדינת ישראל יותר מהטרור. בהחלטה מהירה של קברניטי המדינה הוחלט על גיוס חירום של מכוני מחקר, כל טובי החוקרים באקדמיות ואוניברסיטאות ברמה הלאומית גויסו למען מטרה זו, לא פחות מטובי המוחות שגויסו לפרויקט הגרעין האיראני. הממשלה הקצתה לכך סכומי עתק ללא הגבלה. המטרה ללמוד להבין את הציבור החרדי, לחקור את סוד הגנום שבזכותו החזיק מעמד במשך אלפי שנים ושרד תהפוכות לאין מספר כדי להצליח להתמודד מולו ולהכריעו. אחד המכונים המפורסמים הוא המכון הישראלי לדמוקרטיה. פתח מחלקה מיוחדת בשם חרדים בישראל. המכון הוציא עשרות מחקרים על החברה החרדית בכל התחומים. עליי לבד עשו 30 דוקטורנטים באוניברסיטה. יתרה מזאת, החל משנת תשע"ו, החליט המכון להוציא כל שנה ספר בשם שנתון החברה החרדית בישראל, שסוקר בהרחבה את כל התהפוכות והשינויים העוברים על החברה החרדית. מכונים נוספים הצטרפו למערכה הזו, וביניהם מכון שמואל נאמן, שבו הוקמה מחלקה מיוחד בשם שילוב חרדים. וכן מכון ירושלים למחקרי מדיניות,
הקים מחלקה מיוחדת לחקר החברה החרדית בשם מחקרי החברה החרדית. מכון זה הוציא מתחת ידו עשרות מחקרים והצעות לשינוי פני החברה החרדית, לבולל אותנו בתוך החילונים. וכמוהו, גם מכון פלורס היימר, מכון ון ליר, ועוד מכונים רבים אחרים. לכל מכון יש אתר באינטרנט שבו מפרסם בגלוי את מחקריו ותוכניותיו ביחס לחברה החרדית. וכך ציין אחד המחקרים, חבירתם של שני גורמים אלה, הדמוגרפי והכלכלי של החברה החרדית, מצביעה על סוגיה חברתית בוערת, הדורשת כבר עתה דיון של ממש. ואכן גורמים רבים העוסקים בעיצוב האסטרטגיה של החברה הישראלית, החלו מפנים את הזרקור אל החברה החרדית, וכך למשל בכנס קיסריה 19 בשנת 2011, בכנס ישראל 2021 של העיתון דה מרקר, ובכנסים רבים נוספים. איך מעצבים את החברה הישראלית. גם גופי מחקר ממשלתיים וחוץ ממשלתיים החלו עוסקים נמרצות בסוגיה החרדית. בהם מנהל מחקר ובכלכלה במשרד התמ"ת וארגון הג'וינט, עליהם מצטרפים גופים העוסקים בהשמת חרדים בעבודה. איך מעתיקים אותם מהכוללים ושמים אותם בעבודות חילוניות. אף הזירה הפוליטית והמשפטית עסוקה לאחרונה בסוגיות שעיקרן יחסי החרדים והמדינה, כגון גיוסם של החרדים לצה"ל בחובת לימודי הליבה בישיבות החרדיות. זרועות התמנון. המסקנה המרכזית עליה הגיעו החוקרים הינה שסוד ההישרדות והפריחה של היהדות החרדית נזקף לזכות חומת ההתבדלות הבצורה שהפרידה בין החברה החרדית לבין העולם החילוני והמערבי הכללי. המסקנה המובנית עליה הצביעו חוקרי החרדים כולם בכל מחקריהם היא אחת. יש לעמול על פריצת חומות ההיבדלות, לחבר את הציבור החרדי לערכים החילוניים, וכך לפרק את החברה החרדית מחרדיותה. זה לא בגרמניה, זה בישראל. לשם כך, חייבים ליצור אסטרטגיה מלחמתית. התוכנית שהגו מכוני המחקר, מלחמה בכל החזיתות, בחינוך, בגיוס לצבא, בלימודי אקדמיה, שמקדמים כל האתרים של החרדים והרדיו של החרדים שמקבלים שלמונים מהמדינה לפרסם כל הזמן כמה מצליחים שהלכו ולמדו עורך דין ומהנדס והכל, כמו כיכר השבאב שתמיד בדף הראשי יש לו כל יום, כל יום איך לעזוב את העולם החרדי. וגם תעסוקה במקום עבודה חילוני. הכל במקביל, בעת ובעונה אחת מכל הכיוונים, בכדי שבתוך שנים ספורות יתמע הציבור החרדי בחברה הישראלית. ובכך יתפרק מערכיו התרבותיים הייחודיים. לכן יש מבצע עכשיו שבירת 2000 טמבלוויזיות, ואנחנו שולחים סרטונים כמה שוברים,
צריך להתנתק מהם, בדיוק הפוך, להיבדל מהם, כי התוכנית שלהם זדונית. ואכן, מאז בתחום החינוך, הם שינו את החוקים של מוסדות הפטור והמוכשר, ופתחו ממלכתי חרדי, המחוז החרדי, וכך השתלטו על כל המוסדות המתוקצבים. הבנתם למה הם נשמעים להם? כי הם מקבלים תקציב, ואז הם קובעים את המדיניות. בצבא שינו את חוקי הדיחוי לבחורי הישיבה, החל מחוק טל, חוק לפיד, תיקון 19, חוק החרדים, תיקון 21, עם גזרות ותקנות קשיחות, פיתויים, כמו בשקורונה, ומתווה היעדים שהביאו הרס אדיר גם בגיוס בנים וגם בגיוס בנות. על פי פרשנות בגץ בדיק מאי קליפה 2015 בחוק ליברמן תיקון 23 שתלוי ועומד. בלימודי אקדמיה, מאז נפתחו המכללות החרדיות שפתחו דורעי ואשתו ואלי ישי ואשתו לקלקל את הציבור, אז הם נקראים מבחר בבני ברק, והמכללה החרדית בירושלים, המגמות בסמינרים, מבחני בגרות, שבהם לומדים הרבה שטויות שלא קשורים ליהדות, ואחר כך נפתחו המחרים, המחלקות החרדיות באוניברסיטאות המובילות, תקצוב מיוחד לסטודנטים חרדיים, פיתויים ושוחד, והעדפה מתקנת במשרות ממשלתיות לאותם חרדים שהפסיקו כבר מזמן להיות חרדים לדבר השם. ובתעסוקה הם הפסיקו את תוכנית מטריקס במודיעין עילית ואלעד מערכות באלעד שהיו מיועדות רק ליהדות החרדית, והם פתחו מרכזי הכוון תעסוקתי שנקרא מפתח ועוד, שמכוונים כיום את כולם לאקדמיה ותעסוקה במקומות עבודה חילונים. זאת אומרת, בהתחלה פתחו להם באופן כזה שיהיו חרדים בנפרד. נו, אז אין בעיה, אם אני הולך ואנחנו עובדים רק נשים חרדיות בנפרד, או גברים בנפרד, בלי להתערבב, בסדר, זה אין בעיה, מה יש, מה הבעיה? ואז סוגרים אותם, ואומרים, אם אתה רוצה להמשיך במה שאתה כבר למדת, אז זה רק עם החילונים. הבנתם? כמו פרעו. בהתחלה גם הוא יצא לעבודה וזה פה ושם, ואחר כך אמר להם, יאללה, יופי, ככה תעשו ותמשיך. ונתנו תוספות תקציב מיוחדות למעסיקים חילוניים שיעסיקו חרדים. אתם שומעים? כדאי לך לקבל חרדי, לקלקל אותו, וניתן לך כסף בשביל זה. בעקבות כל השינויים ההרסניים הללו שהתרחשו עוד בחיי הרב אלישיב, התיישב בכוחותיו האחרונים וכתב מכתב המביע את השקפתו, השקפת התורה, בבהירות ובתקיפות בכל הנושאים הללו. זה היה המכתב האחרון בחייו, ומעידים קרוביו שהוא עמל עליו מעל 3 שבועות. וראה את המכתב מדי פעם לכמה רבנים וראשי ישיבות, והתייעד שוב ושוב בנוגע לניסוח המכתב. ליבן וחזר וליבן כל מילה וכל הגדרה במכתב, יותר מכל מכתב שכתב בימי חייו. ואף שבכל מכתביו היה מדקדק ביותר, אבל במקרה זה ביקש להשאיר פסק הלכה, בצוואה לדורות עבור היהדות החרדית, ולהבהיר איך נוהגים ומתייחסים לכל המאורעות העתידים לבוא, ואיך עלינו להגן על חומות הקדושה. וזה נוסח המכתב.
מוצאי שבת קודש מקץ תשע"ב. באשר סוד ויסוד קיומו של עולם התורה וציבור היראים ובחיי תורה ויראה על תארת הקודש, מתוך התבדלות מוחלטת מכל חיי ומושגי העולם החילוני של פורקי עול התורה, על כן יש למחות ולהזהיר מפני כל מיני מגמות מבחוץ, לשלוח יד בפח השמן הטהור, שמייסדים מסגרות מיוחדות לחרדים, שיהיו תחת שליטתם המלאה ועל פי רוחם, ובכלל זה כל מיני מסגרות במסלולים של שירות לאומי, אזרחי וצבאי, שתכליתם לייצר מקומות מיוחדים שמגבשים קיבוץ של חרדים הכפוף לפורקי עול לשליטתם ותרבותם. והשמה כאן היא על כל הנציגים החרדים בכנסת, אלה הרשעים הארורים שהם מאפשרים את הכל ופותחים בעצמם. וכן מעודדים כל מיני מכונים של השתלמויות ומכללות להכשרות ולימודים חיצוניים של תוארים ותעודות ושל לימודי אקדמיה, אשר יכניסו שאיפות זרות הקלוטות מבחוץ. וכידוע, כמה נלחמו גדולי ישראל זיכרונם לחיי העולם הבא נגד כל מוסד לימודים חרדי שמיועד ללימודים כאלה, בהוקיעוהו אל מחוץ למחנה. ובפרט שמודיעים בגלוי שמטרתם בכל מגמות אלו לעשות שינוי הרוח והמהות של הציבור החרדי, ולפעול להחדיר כל מיני שאיפות אחרות לאומיות ומשכיליות אשר לא שערום אבותינו, ולעשות השתלבות והתחברות עם חיי החילוניות ועם תרבות אנשים חטאים. ועל כן יש לקרוא, אל תלך בדרך איתם, מנע רגלך מנתיבתם, ועם שונים אל תתערב, אלא אך ורק בדרך המסורה לנו מדור דור, לעשות רצון אבינו שבשמיים, שהבדילנו מן הטועים, ונתן לנו תורת אמת, בחיי עולם נטע בתוכנו. מופיע המכתב בספר כתבוני לדורות, עמוד צדיק זן, מכתב קוף א'. זה הנוסח של המכתב שסרטט הרב אלישיב, בלשון קצרה וברורה, את כל התוכניות של המדינה לשנות את פני היהדות החרדית, והורה כפוסק הדור, בהידיעה, הוראה חד משמעית לדורות, אסור להתקרב עליהם בכל הדברים האלה. לדאבוננו, כפי שמעידים רבנים ועסקנים מכל החוגים, התוכניות ההרסניות ביחס ליהדות החרדית ממשיכות לפרוח ולסגשג מיום ליום בכל התחומים. כל הוויכוח שישנו בין רבנים כאלה ואחרים הוא רק עד כמה הצליחו ומצליחים לשנות את פני היהדות החרדית, אבל כולם ללא יוצא מן הכלל מסכימים שאנחנו במאבק רוחני ועלינו ללחם. מי נלחם? איפה יש רבנים שנלחמים בזה בכלל? מעודדים ומאפשרים וממליצים. איפה יש כאלה שנלחמים בזה? שותפים לפשע. רבני הסומסום. ומכיוון שכך, על כל אחד להתגייס למערכה, כי אין לנו מספיק כוחות, ויש מחסור במנהיגים שאכפת להם המצב הנורא שהיהדות החרדית שרויה בו. אני לא אקרא לזה יהדות חרדית, כי אני לא מכיר כזאת באמת.
חסר מנהיגים בעולם היהודי שמוכנים לקחת אחריות, לתפוס מנהיגות ולפעול. כמו האדמור מבובוב, רבי שלמה מבובוב ורבי שמואל פורגס, שאמרנו בדרשה אתמול, שהיה אכפת להם מהחיים בית ישראל, ועשו כל שביכולתם להצילם. עלינו לזעוק ולהתריע על כל שינוי שרואים, על כל עוול שרואים. לא לעצום עיניים ולומר, לא נוגע אליי. לא לצאת מנקודת הנחת בוסתנית, זה לא יעזור. פה מדברים שהיהודים החרדים צריכים ללחם במגמות החילוניות, אבל מי יתקן אותם? הם אוכלי נבלות וטרפות, ולא אכפת להם, וזמרים פסולים. על מה מדברים בכלל? בתוך הבית פנימה, הפרצות הן גדולות. אתם חושבים שהקורונה הגיעה סתם? היא לא הגיעה סתם. אבל צריך לדעת שכל זעקה של יהודי עוזרת. עוזרת ופועלת. הנה בקהילה, ברוך השם, אישה יקרה, החליטה לעשות מבצע צניעות. מאות נשים חילוניות מקבלות סלסלה עם בגדי צניעות, ומחליפות את הבגדים, וזורקות את הבגדים המאוסים. לא יאומן כי יסופר. כל זעקה עוזרת, ותמיד פועלת, הרבה או מעט. למה הרעים מנצחים? משום שהטובים שותקים. והיום יותר גרוע, משתפים פעולה ומקבלים שלמונים. אין הבדל בין מעשה פעיל לבין השלמה אילמת איתו. יש בעולם, על פי שירותי ביון, 1,800,000 מוסלמים בעולם. מתוכם 15-25% שחפצים בהשמדת המערב. 70-85% הנותרים אנשים שוחרי שלום. אבל זה לא רלוונטי כל עוד הם שומרים על שתיקה. הקיצוניים הרצחנים מובילים את האג'נדה, כמו שהוכיחה גרמניה הנאצית. הרוב שתק, וככה התאפשרה השואה. היום לא הרוב שותק, שולחים אותם למות עם חיסונים, הרבנים בעצמם. כשרוב העם שעננים, הם שותפים שקטים לטרור. חייבים לעמוד באופן פעיל נגד האלימות. ועל זה אמר הגאון רבי שמשון רפאל הירש הרש"ר, זכר צדיק ברכה, האדם חייב להביע את הדעות האמיתיות ללא הרף ובכל הזדמנות, בגילוי לב, בלי להתחשב במידת התמיכה שיש לו, או ברמת ההתנגדות שיפגוש. רק לשקר דרושים תומכים כדי להצליח, כמו המיינסטרים, התשקורת השקרנית שפועלת ללא לאות להזריק לאנשים זריקות מוות. רק לשקר דרושה סמכות של מספרים. הסטטיסטיקות היומיומיות, מאומתים, חולים קשים, קשקושים. רק השקר זה דרוש. יש עכשיו סרטון שהופץ, שבעשרות מדינות אמרו את אותו נתון שקרי. 302 מתו היום בפרו, בבלגיה, בטנזניה, בזה. אותה כותרת.
היום מתו במדינה 302 איש. שמעתם? פלא פלאות, עשרות מדינות מתו בדיוק אותו דבר. זה הוראות מארגון המוות העולמי, ליצור בהלה. רק לשקר דרושה סמכות המספרים, כדי למלא את מה שחסר לו בצדקת טיעוניו. האמת, לעומת זה, תמיד תנצח בסופו של דבר, אפילו אם הדבר ייקח זמן. הצילות אמיצה ותהורה, המבוטט בשכנוע מלא, אש התלהבות, עם כל הבהירות של המודעות הפתוחה, מבוטט שוב ושוב, ובכל הזדמנות, בסופו של דבר, תשיג את הכבוד והערכה, אפילו של אלה שלא מוכנים לקבלה. אתם יודעים כמה חילונים משבחים את אמנון יצחק? אומרים, תשמע, לא יכולתי לשמוע אותו, אני הייתי נגד וזה, אבל עכשיו בשקורונה, תשמע, בן אדם נלחם, מביא את האמת, כמו שצריך, הציל אותנו. זאת אומרת, סוף האמת לנצח, וכשחוזרים על הדברים בכל רם כמו שצריך, בסוף גם השקרנים נכנעים. עכשיו הם מתפללים, מה לעשות? מה עשינו? לא ידענו, עשינו שני חיסונים. מה עושים? מה עושים? תשמעו אותם בהרצאות, באים. מתחילים לבכות. אבל לא ידענו, לא עושים. מי אמר לך? לא רצית לשמוע אותי, נכון? רצית את רבני הסומסום השקר? הם שלחו אותך למוות? עכשיו אתה בא אצלי שאני אמצא לך פתרון? למה לא הקשבת על מה שאני אומר? חשבת שאני שקר, נכון? והם אמת. יופי. כל אחד בוחר לו למי להאמין. האמת היחידה שהלכה לאיבוד, אומר הרש"ר, ובלי כל אפשרות להחזירה, היא אותה אמת שלא היה למחזיקיה את האומץ לדבר בגילוי לב עבורה. תשמעו איזה מילים הוא אומר. עוד פעם. האמת היחידה שהלכה לאיבוד ובלי אפשרות להחזיר אותה, היא אמת שלא היה למחזיקים אותה את האומץ לדבר בגילוי לב בעבורה. האמת לא הובסה מעולם מכוח ההתנגדות של השקר, אלא היא הובסה כשחבריה היו חלשים מדי מלהגן עליה. אתם שומעים? פעם מישהו אמר בלשון כזאת, השקר לפעמים מנצח בגלל שהמייצגים שלו נלחמים עליו באמת. והאמת מפסידה לפעמים בגלל שנלחמים עבורה בשקר. מי שחוזר על השקר כל הזמן, באמת כאילו, באמת, באמת, נלחם באמת, באמת, בסוף מאמינים לו שזה האמת. מי שמדבר ברפיון על האמת, אז זה נחשב כאילו שקר. אז אם כן, מי שחושב שהשואה הייתה רק בגרמניה לפני 73 שנים, אז הנה היא מתרחשת בימינו, עלינו, בארץ ישראל, על ידי יהודים. ומי שלא יתעורר בזמן, יובל לאותם מקומות שהובילו אותם הגרמנים. רבי חנניה בן הראשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח, ירבו לעם תורה ומצוות, שנאמר אדנו בסלמה וסדגו, יגדיל תורה ויאדיר.